עליו, ויאמר קטון את בני, חיה רעה, חלתו, טרוף, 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 טרף יוסף. אומר לנו רשי, נצנצה בו רוח הקודש, סופו שתתגרה בו אשת פוטיפר. ולמה לא גילה לו הקדוש ברוך הוא, לפי שהחרימו וקיללו את כל מי שיגלה? אז למרות שיעקב יש לו רוח הקודש, זה נסתה ממנו. אבל מה הנקודה פה? שהוא אומר חיה רעה חלתו, נתנצה בו רוח הקודש, סופו שתתגרה בו אשת פוטיפר. יהיה לו עוד איזה חיה רעה חלתו. והדברי רשי האלו הובילו אותי באמת לחשוב על ההשוואה בין מה שכאן קורה ליוסף שחיה רעה חלתו, לבין אשת פוטיפר, ואז מצאתי פה את הנקודה המשותפת הכי חזקה. בשני הסיפורים מנסים לפגוע ביוסף, ומצליחים לפגוע רק בכותונת שלו. בשני המקומות, פה מנסים את זה, אבל רק את הכותונת, רק את החיצוניות אתם תפגעו בה. וגם היא, תשארו עם הכותונת. הכותונת של יוסף זה דבר חשוב מאוד. אבל יוסף הוא היסוד והוא הפנימיות ואי אפשר לגעת בו. זה הפח שמן הקטן, שהוא גם שהוא יהיה קטן, אבל יהיה את הקטן הזה. כי יהיה, מה, להיחלות, אין דבר כזה להיחלות. אין דבר כזה שלטון לטומאה. הם לפעמים יגיעו עד לשיא השיאים ותקע כף ירך יעקב, הם יגיעו, אבל לעולם לא יכול להיות דבר כזה שלא יישאר פח שמן קטן. וצריך למצוא אותו, וממנו אחר כך להאיר את כל המציאות, לחדש את כל החיים דרך הפח השמן, אבל לעולם הוא יישאר הנקודה הזאת, וזה יוסף שהוא היסוד והפנימיות, לא, אי אפשר, מישהו יכול לגעת ביוסף, לפגוע בו, אי אפשר, פוגעים בכותונת, הנה זה קו חורז בפרשה, הכותונת אבל של יוסף היא דבר חשוב מאוד, הכותונת של יוסף זה הלבושים, זאת אומרת יוסף, אבל יוסף יכול להיות בבור, ואנחנו צריכים לתת לו את המקום, צריך לעשות שהפח שמן הזה עכשיו ידלק 8 ימים. לדעת, יש את הפח, יש את המציאות, אבל אנחנו רוצים את השלטון שלה בעולם. וכשאנחנו באים וגרים במקום הזה, באלון מורה שכם, ושאנחנו גרים פה בסמיכות לקבר יוסף, ושאנחנו גרים בכלל בארץ ישראל, ובמדינת ישראל, שהיא באיזושהי בחינה היסוד, של בחינה ומציאות של החזרת שכינה לציון וכיסא דוד, הכיסא למלכות דוד, אז אנחנו מחזירים את הלבוש, את אותה כותונת הזאת שנשלחה בדם, את אותה כותונת שאשת פוטיפר מנסה לקחת, אנחנו מחזירים את הלבושים ב יישובים שלנו פה שעוטפים את הדבר הזה, ביישובי ארץ ישראל, זה פה באזור שלנו ובמדינה בכלל, זה להחזיר את הכותונת ליוסף. יוסף תמיד נשאר, יוסף משפיע עלינו, משביר עלינו, אבל כל עוד הוא בלי כותונות זה רק בבחינות ובדרכים להסתרות, ואנחנו זוכים בדור שלנו לראות את הגילוי בעיניים שלנו. בהמשך הפרשה, יוסף עוד יצטרך לעבור ניסיונות, לא פשוטים, כי זה הדרך למלכות. הדרך למלכות עוברת דרך ניסיון קשה, שיוסף עומד בו, עומד בו, אבל צריך גבורה, וכל אדם בדרך למלכות שלו צריך את הניסיון ואת היכולת לעמוד. וזה בא לנו פה, ואז הוא מגיע. אין דבר כזה שאדם מגיע ארוחות בחינם. יוסף באמת מתקן באומץ הזה, בגבורה הזאת, בניסיון הזה, וזה ניסיון גם של הדור, והוא עומד בו. הוא חזק, וככה הוא ממשיך הלאה. יהודה, גם יש לנו פה בפרשה, גם ניסיון, וגם הוא אומר, הודה, יהודה, מודה, דיברנו על יוסף, ואסף, ממני, צדקה ממני, יהודה צריך כדי בדרך למלכות גם להודות, ורשי יגיד לנו בפרשת ויחי, יהודה אתה יודוך אחיך בשביל שהודית במעשה תמר, יודוך אחיך ימליכו אותך.